אלווין ושון האוזמן. סבתא של שון, מיכל האוזמן, מתנדבת בעמותת אלווין, והיא לימדה אותנו להכין יצירה מפירות, שהיום אנחנו נשתף גם אתכם. הסרטון הזה הוא כמובן עבורכם, כחלק מפעילות מכון ההדרכה של עמותת אלווין ישראל. אז כמו שאתם יודעים, אנחנו קרובים לחג הפסח, ולכן בחרנו להכין גביע של אליהו הנביא מפירות. אז מה אנחנו צריכים בשביל זה? קודם כל פירות. אנחנו בחרנו בבננה, קלמנטינה, אשכול ענבים, תפוח עץ ותותים. אתם כמובן יכולים לבחור איזה פירות שאתם רוצים. בנוסף, אנחנו נצטרך כדי לחתוך את הפירות להשתמש בסכין. תנסו שהיא תהיה כמה שפחות חדה כדי שלא תיפצעו. בקרש עץ נצטרך להשתמש בצלוחיות או בקערות כדי לשים את הפירות החתוכים. אתם יכולים להשתמש באיזה קערות שאתם רוצים שיש לכם בבית. זה יכול להיות קערה חד פעמית, זה יכולה להיות קערה מזכוכית. אנחנו נשתמש בקערות מזכוכית. בנוסף, אנחנו נצטרך להשתמש במשטח כלשהו שעליו נוכל להכין ולפרוס את הגביע. זה יכולה להיות תבנית, פיירקס פשוטה. זה יכול להיות איזשהו מגש. כמובן תנסו שהוא יהיה בצבע אחיד, שזה יהיה יותר יפה. אנחנו בחרנו להשתמש במגש הלבן. אז את התבנית אני פשוט אשים בצד. אז בואו נתחיל. קודם כל אנחנו ניקח את הפירות ונתחיל לחתוך אותם. את התפוח. אני רוצה את זה. את יכולה גם את זה בבקשה. לא, הנה, עכשיו את יכולה לחתוך את זה. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו ניקח את התפוח, תפוח עץ, ונחתוך אותו. נחתוך אותו לרבעים. שם אותו את גם יכולה לחתוך. ו... אחרי את הרבעים אנחנו נחתוך בעצם גם לשני חלקים שווים. אנחנו יכולים להוציא את הגרעינים והפירות ולשים אותם בצלוחית שבה אנחנו לא משתמשים. אני כבר מראש הכנתי צלוחית שיש בה תפוחים חתוכים. את התותים אנחנו נחתוך לשני חצאים שווים. אנחנו נוריד את העלים הירוקים ונחתוך אותם לשני חצאים שווים. גם פה כבר הכנתי מראש צלוחית של תותים. את הבננה אנחנו בעצם נקלף ונחתוך אותה לעיגולים. שום, בואי תעזרי לי ואת תחתכי את הבננה. ואת את התפוח. בסדר גמור, נחתוך את הבננה לעיגולים וגם אותם אנחנו נשים בצלוחית. ואת הקלמנטינה אנחנו נקלף, נוריד את הקליפה שלה. גם את זה כבר הכנתי מראש. ו... נחתוך את הפלחים בעצם, נפריד כל פלח ופלח ונניח בצלוחית. עכשיו יש מולי בעצם את הקריות ואנחנו יכולים להתחיל לשים ולפרוס את הפירות על המגש בצורה של גביע. את יכולה להמשיך לחתוך, אנחנו נצטרך עוד פירות, זה מעולה. אז מה אנחנו מתחילים? קודם כל אנחנו ניקח את התפוחים שחתכנו ונניח אותם בתחתית. מעולה, את יכולה גם לאכול וגם להניח אותם על המגש. אנחנו נסדר את התפוחים על המגש. לאחר מכן אנחנו בעצם נסדר שתי שורות של הבננות הפרוסות שחתכנו. לאחר מכן אנחנו ניקח את הקלמנטינות ובעצם נוכל לפרוס אותם על המגש ולהתחיל להכין את הכוס עצמה ולא רק את הרגל. אני לא אמשיך עד הסוף. כמובן שכל אחד מכם יכול לסדר את הפירות איך שהוא רוצה על המגש, בצורה שלהם, בצבעים שלהם, שיראו כמו גביע. אני אניח את זה בצד ואראה לכם מה אני כבר הכנתי מבעוד מועד. זה בעצם הגביע, הגביע של אליהו הנביא. כמו שאמרתי, בתחתית פרסנו את התפוחים, שמנו אותם למטה. לקחנו את הבננות ופרסנו אותם גם פה, כמו שאתם יכולים לראות. את התותים סידרנו ואת הפלחים גם, ויצרנו גביע מקסים. כמובן שאנחנו לא יכולים לעשות עוד צורות מעבר לגביע. חג הפסח גם נקרא חג האביב, ולכן הכנו פרח. אתם יכולים לראות פרח מפירות, זה יכול להיות כל צורה שתבחרו.
הכיף בעבודה הזאת שאנחנו גם נהנים מהעשייה. גם יוצרים משהו חגיגי לשולחן החג, לקינוח, וגם המשפחה והחברים שלנו יכולים ליהנות גם מהאווירה וגם מהפירות הטעימים. אז בהצלחה, אנחנו נשמח שתצלמו ותשלחו תמונות למייל המצורף, וזהו, שיהיה לכולכם בתיאבון וחג שמח!